זה לבבות, זה לא חנוכה. מה קורה ללב שלי כשאני עצוב? רק לאט הוא מתכופף, כופף הוא בשפות. מה קורה ללב שלי כשאני שמח? רק לאט הוא מתמלא כמו עכשיו מתקרבים החברים ונותנים נשיקות. מה קורה ללב שלי כשאני כועס? רק לאט הוא מתכופף כמו אגרוף רוגז. מה קורה ללב שלי כשאני אוהב? איך מתרחב, זוכר למחר כמו פרח מלבלב. מה קורה לי, מה קורה? שום דבר אינו קורה. זה בסך הכל אני ילד טוב ורק שני. מה קורה לי, מה קורה? שום דבר אינו קורה. זה בסך הכל אני ילד טוב ורק שני. מה קורה ללב שלי כשאני אוכל? הוא שוכח מהקצב ולא למטה. מה קורה ללב שלי כשאני אמיץ? עולים לרגל ובאותו גילה. בואו נסתבר. מה קורה ללב שלי כשאני עיקש? כל הזמן הוא רק רוצה, דורש ומבקש. מה קורה ללב שלי כשאני נותן?